שלום לכולם, אני אושרת, אני דוקטורנטית לביולוגיה, ואני חוקרת את תהליכי ההזדקנות, את תופעת ההזדקנות, בעזרת צור ימי חסר חוליות, מושבתי וקסום, בשם בוטריל פרחוני. כמו כן, אני עוסקת גם באומנות מסוגים שונים, כמו כתיבה, אומנות פלסטית וציור דיגיטלי, והציורים והאנימציה שתראו עכשיו הם מעשה ידיי. אני עושה זאת, בעצם אני, אני עושה זאת כי אני בעצם רוצה לספר לקהל על יצור כל כך מיוחד וחשוב למדע, בעל ערך מדעי, ולכן ככזה ראוי להיות חיית המודל המרכזית בביולוגיה, ואני כבר אספר לכם על שתי תופעות ביולוגיות שמתרחשות בו. טוב, אז היצור הזה הוא מושבה שבנויה מיחידות שחוזרות על עצמן ונקראות זואידים. כל הזואידים במושבה מחוברים אחד לשני דרך רשת של כלי דם מסועפת שמחברת ביניהם, וכל המבנה הזה, הזואידים והרשת כלי דם, מונחים על גבי מטריקס ג'לטיני שקוף שנקרא טוניקה, והטוניקה מחברת את הכל... והטוניקה מחברת את הכל למצע קשיח, כמו סלעים, כמו עצות וכן הלאה. התופעה המרכזית הראשונה שאני רוצה לספר לכם עליה, שהופכת את היצור הזה לחיית מודל בעלת ערך, במיוחד למדעי ההזדקנות, נקראת מחזור החיים והמוות, או הבלסטוג'נזיס. הזואידים היחידות הן בעצם מנצות ברבייה א-מינית, דרך קיר הגב של הדורות הבוגרים יותר. ובזמן שהם גדלים ומתפתחים, הדורות הצעירים, הדורות המבוגרים יותר מתחילים לקמול, להזדקן, לקטון בגודל, ובעצם הם נספגים לתוך המושבה בעודם בחיים, ומוחלפים על ידי הדור החדש. והדבר הזה קורה שבוע אחרי שבוע לאורך כל חיי המושבה, שיכולים להיות אפילו שנים. והמהירות הזאת, התהליך ההזדקנותי הזה, הופך את החיה הזאת לחיה נחשקת במדעי ההזדקנות. הבודהיסטים וההינדואיסטים מאמינים באל המוות, הם בעצם תופסים, התפיסה המזרחית היא אחרת מהתפיסה המערבית, הם טוענים שהמוות הוא חשוב, כי הוא הכרחי להתחלות החדשות, ובציורים המקוריים אל הים האל הזה, הוא מחזיק את מעגל החיים והמוות, והדבר הזה התחבר לי עם מעגל החיים והמוות של הבוטריל, אז ציירתי את האל הזה עם אקריליקן קנבס, וצירפתי לו 4 תצלומים לאורך המעגל הבלסטוגני, ועכשיו הם נמצאים בקונספט יחד. את הציור הזה ציירתי בסוף תקופת התואר השני, אז אני חקרתי גן שקשור להזדקנות ונקרא מורטלין. והספרות מראה שבבעלי חיים שונים יש כמויות גבוהות יותר של הגן הזה, של בעצם השיעתוק של הגן הזה של מורטלין, בפרטים צעירים, בכמויות גבוהות יותר בהשוואה לפרטים המבוגרים. וגם אני לשמחתי הצלחתי להראות שהזואידים הצעירים יש להם יותר מורטלין מהפרטים המבוגרים, וזה עוד יותר מחזק לנו את הדבר הזה שמעגל החיים והמוות מלווה בעצם בהזדקנות. דבר נוסף שאני רוצה לדון איתכם על הבוטריל שהופך אותו לחיית מודל מרכזית גם בנושא בעולם האימונולוגיה, מערכת החיסון ועולם ההשתלות, הוא תופעה שנקראת קימריזם. במעבדה וגם בטבע המושבות, במידה והן נוגעות פיזית אחת בשנייה דרך הקצוות של כלי הדם, האמפולות, כפי שאנחנו רואים כאן, במידה והן קרובות משפחה, כלומר חולקות העתק זה של גן פולימורפי מסוים, הן עשויות להתחבר, זאת אומרת כלי הדם ממש נמסים והופכים לכלי דם אחד, והדבר הזה הופך להיות ישות על שנקראת קימרה. והדבר הזה, הרגע הזה של המגע, הזכיר לי את חלק מהפרסקו המפורסם של מיכאלנג'לו, שנקרא The Creation of Adam. וזהו, אם אתם רוצים לראות תיאורים נוספים בנושא עולם הביולוגיה, כי זה מהווה לי המון השראה, ומידע נוסף על הבוטריל, ואיורים נוספים על הבוטריל, אתם מוזמנים להיכנס לדף האינסטגרם שלי, וזהו, תודה רבה.